כל חיילינו הגיבורים בכל אתר ואתר, השם עמכם. אני חושב שאחד הדברים שחשוב לזכור בימים האלה, שאנחנו נמצאים ככה בצבא, זה שאנחנו פה בשליחות של עם ישראל כולו. יש מחלוקת על כהנים עם שלוחי דידן או שלוחי דרחמנה, כי הכהנים בעצם עושים עבודה של כלל ישראל, מקריבים קורבן מוסף, זה קורבן של כל עם ישראל. אז ככה כל אחד ואחד ממנו היום הוא שליח של כל עם ישראל. והרמב"ם כותב שאדם ידע שיוצא לצבא שהוא נלחם את מלחמות השם. מלחמות השם הם מלחמות למען כלל עם ישראל. כל עם ישראל נמצא עכשיו בצרה, עם כמות הנרצחים הזו וכמות השבויים הזו. כמעט אין בית שאין לו איכשהו קשב קרוב משפחה או מכר, ואנחנו השליחים של עם ישראל כולו, ולא רק של עם ישראל אלא גם של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל הוא ציבור צדיקים בינוניים ורשעים, וכשכולם מתאחדים כולם ביחד הם נהיים מרכבה לשכינה, והשכינה שורה בתוכם, ועם ישראל ברגעים האלו מאוחד, כולו מאוחד למען מטרה אחת, והמשך הקיום של עם ישראל בארץ ישראל, ואנחנו השליחים של עם ישראל כולו. אז שנדע שכשאנחנו יוצאים למלחמה אנחנו לא הולכים לבד, עם ישראל כולו נמצא מאחורינו, ורואים את זה בתמיכה ורואים את זה בסיפורים ורואים את זה בדברי החיזוק ששומעים, ושזה ילך איתנו בראש ושזה יהיה איתנו בשדה הקרב. תלכו לשלום ותחזרו לשלום, אנחנו מחכים לראות אתכם חזרה איתנו בישיבה עם כולנו בעזרת השם במהרה בימינו, אחרי תשועות ישועות ונחמות.